לא, קובי לא עושה, קובי מצלם עכשיו. אופק את המנוחה שלו יקבל, לא משנה מה. די, אלי, אני אמרתי לא. מה זה משנה לך? לא מבין. אני אמרתי לא, תפסיק. אני אמרתי לא. אני אבא שלך, תפסיק. אמא. לא. די, אלי, אתה מבין. אתם שוכחים שזה וידאו ושומעים והכל כאילו. איזה כיף, אמא של הורים אופק. מה? אמא של הורים. אמא של הורים? אמא של הורים? אתה נהנה עם אופק, קרל? אמא של הורי, אופק. שופצ'יק, אתה רוצה לשים ראש לנוח? אולי התכוון עם ההורים של אופק. תיזהר לא ליפול, תיזהר. תראה, אני אתן לו חלק שלה לעצמו. איזה חורני זה. אופק, קום! די, תראה מנוח, תראה איך הוא סידר לעצמו יפה. כרית וכרית. איפה כרית? אתה רוצה? אופק עושה... מלוכלך, נכון כפרה. מעניין ממה התלכלך. שתית שוקו בבוקר בכרית, אופק? או שתית שוקו במיטה? הוא קם לבד, עברתי לך. וואי וואי וואי. תשמרי עליו. חזק, חזק! צ'יצ'י! צ'יצ'י חזק! די. לא, לא, לא. תצא. הוא לפת אותו, לפת. לא, מפחד שיחנוק אותו על הכרית. לא, נדע. צודקת, זה באמת מסוכן. הוא כבר מסתור לגמרי זה. הוא אוהב לעשות פוזות מלא. יאללה, אחורה, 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 אחורה. זהו, נגמרה הסוללה בטלפון. לי לא נגמר, יאללה, אחורה. אחורה, לכו אחורה, לכו אחורה, לכו אחורה. מעניין כמה הם יכולים להשתולל ככה. הם ירדמו ככה בסוף, ככה, במכה פתאום הם יצאו וירדמו. אופק, תעשה נשיקה למצלמה. נראה לי הם ישנו, מה זאת אומרת? אופי בכלל, היה שם צהריים. לא, מה יש? אני לא יודעת בדיוק כמה. קובי, נראה לי זה לא שמר לי. מה אתם עושים בשישה בית? קובי, זה לא שמר לי את הקובץ. נראה לי אצל... איזה ריקבון. הם באף שלום? אני חייב להסתפר, חייב. כאילו ראשון שני. אחד שני... ראשון אני עובד, לא יודע, ראשון אני עובד. קובי, זה לא שמר לי את הוידאו. ריקבון. 22 דקות. ריקבון. לא יודעת, בלה הזמינה. בלה. לא, בלה הזמינה, אבל חשבנו מתי שעשות תמיד. וואי וואי, ממי, ממי. מה זה עשינו? עשינו עם חברים שלו, כאילו, הם החליטו שהם הבנים שהם רוצים על האש ולא על האש, כאילו, עם רפי. שפירר! עם שפירר. הוא בא, הוא יצטרך לבוא אליכם בסוף. הוא איבד את הטלפון באותו, הוא שכח אותו אצל... ואת למה לא ענית? אין להם את הטלפון שלי ולי הנט שלהם. מסכן, הוא התקשר לכוכבית, לקחת את הזה ונגמר לכוכבית הסוללה געת, יוסנטו, מסכן. עכשיו פתאום מישהו בלילה כבר הוא חזר ממש מוכר. עכשיו הייתי אומרת להם שאספו אותו מהלימודים, אבל לא ידעתי כאילו איך להשיג אותם. וגם אמרתי זה תמיד מסתדר, כל פעם מסתבך מסתדר, מסתבך מסתדר. הגיע פתאום בלילה מישהו, אני הולכתי מראה להרדים אותו בגלל. מעבב לי באורות, אמר, פי, מי זה מעצבן הזה? מי זה יכול להיות? רק רפי מעצבן. מסנבר אותי ככה עם האורות הגבוהים, טק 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 טק. איזה אוטו יש לו?
טויוטה. קורולה? בקיצור, הם החליטו שהם רוצים לעשות על האש, אני ואתי לא עשינו כלום, אני הכנתי רק טיבול. פעם אחת הוא עושה לך רק את שני זה. עופות, זה מה איך שהיה. אתה צועק מפעם אחת? עשינו שני עופות, את כל החלקים שלהם עם טיבול כזה שהחברה שלי יש לך מתן בצורה כזו פה? נראה לי שכן. איפה? לא יודע, נראה לי שכן, אני אחפש. לא צריך להוציא הרבה כסף על האש. תמיד לא צריך, אנחנו קונים לבבות, פרגיות, נננה. תרים את הקרטונים, ממי. לא צריך, מה זה הטעים? איפה קיבלתי בלום מחברה? משהו אליפות, באמת אופק, אליפות. תחזיר לו. עוד בטר. יאללה אופק, יאללה אופק, יאללה ארק, יאללה אופק, יאללה, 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 אודרב, איווה, איווה, איווה. לקחתם אותו יוצא כזה? הרי, קום, תן לו חיבוק לאופק, תן לו חיבוק חזק ולהפיל אותו. לקרשים! אפילו! וואי, מסכן. זהו, מספיק, די.